שלום לכולם, הנה פלייסטיישן 2 של סוני! של סוני! של פלייסטיישן. הנה עכשיו אנחנו נשחק במשחק מכוניות שהוא מתאים לפלייסטיישן 2, הנה כמו שאתם רואים. ומי שלא יודע, סוני יצר את הפלייסטיישן הזה, והנה המשחק מכוניות, רק שהכבל הזה מפריע לך. אני עוצר ואני אמשיך טוב, מצטער, אמרתי שאתחיל טוב, תבחר את הארץ, מצטער, תחושה טובה, יקנו טלפון חדש. זה תעשה את זה קצת מרחוק. הנה עכשיו אנחנו נתחיל את המשחק. הנה, סליחה שהאיכות ממש לא כזה טוב, כי אנחנו עכשיו בחדר וליד הפלייסטיישן. אתם יודעים, האיכות לא טובה, כי מסך מול מסך. אז הנה זה המשחק, ועכשיו זה יראה מה זה? איזה מכוניות יש פה, זה סתם סרטון כזה. אני אגיד לכם איך קוראים. הנה המשחק, מי שלא יודע. שיקראו בראנו. זהו, הנה אני עושה את המשחק. רק שתדעו, מי שההורים של ההורים ללמוד כל הזמן אנגלית, שיתקין את המשחק הזה, יהיה לו כיף, הוא ידע אנגלית. והנה עכשיו נתחיל במרוץ, במשחק כמובן. אנחנו נשים את מכונית פרארי. את זה עושים? מה שעם המנעול היה אי אפשר לעשות. שים את זאתי, זה פרארי. אז הנה המכונית. זה פרארי, אבל פרארי של פעם. אבל היא מרוצית. גם טובה. פרארי, אבל פרארי. וגם המשחק הזה הולך על ניטרו, וזה משהו כזה שעוזר למכונית להיות יותר מהירה בהרבה. ניטרו שיוצא האש מאחור. יאללה, והנה הפרארי הישנה הזאתי. כמו שאתם יודעים, אמרנו אנחנו עכשיו נהיה במרוץ הזה כמובן. הנה אנחנו כבר משחקים. אתם רואים? אפשר פה מכוניות. וכן, אפשר פה להרוג את המכוניות ואחרי זה מצלם. הנה למשל הרגתי אחת איכשהו וזה. תעשה את המהירות שהם יראו יש פה את האש. ראיתם? רגע, אבל אתה מפריע. ראיתם זה? לא, זה בטעות המסלול. ראיתם את זה? אבל כזה דבר אף פעם לא ראיתי יפה כזאת אבריה, כאילו. אבל המשחק עצמו טוב, אתם יודעים, כאילו. הנה הרגתי אחד. פשוט כדיר, בתגובות אני אשים לכם את השם. ואם אתם רוצים עוד משחקים של GTA, איך מורידים GTA IV, ועוד חודשיים אני אפילו אוריד את V, אם מישהו יכתוב לי בתגובות. בסדר? מי שרוצה, אנחנו אולי איכשהו נעביר את זה ליוטיוב, את הסרטון הזה. אנחנו נעביר אותו. אולי זה יצא לנו. זה יצא לנו. אז שזה ייגמר, אני אראה לכם. טוב, אתם תראו את המשחק, תשמעו, זה משחק אחלה. ויש לנו עוד משחק. אם אתם רוצים עוד משחקים, ממש תכתבו לי. תכתבו בתגובות. ממש, אני ממש רוצה. ואחרי זה נעשה לכם עוד סרטונים. אבל אני אעשה לכם סרטון חינם איך מורידים את GTA Vice City, כי את GTA San Andreas אני לא אוריד כי אתם לא אומרים. תכתבו בתגובות ואני אראה לכם איך. בסדר, אחים שלי? איך התפוצצה? יפה. תסתכלו איך התפוצצה. כן, התפוצצה לי ממש, כאילו, לא, כי זה היה, נדפקתי באוטובוס חבל. אתה כאילו. והנה עכשיו נסיים.
ממש, תכתבו לי בתגובות, ממש. אני אכתוב לכם את השם. ממש תכתבו לי, ממש, אני מי מבקש. שלא יודע את השמות שלנו, קוראים לנו אביאל ויובל. אני יובל, מי שמשחק זה אביאל. אנחנו נראה בסרטון הבא GTA Vice City בפלייסטיישן 2 ושהאקסבוקס המשחק הזה, וואו. שיהיה לי האקסבוקס, זאת אומרת היום, אז אני אראה לכם את GTA וגם כאילו אנחנו נראה לכם את GTA V אחרי המשחק הזה, ואת V, כל מה שאתם רוצים, רק בתגובות. רק בתגובות. וואו, כזאת יפה. אני אעשה לכם GTA Vice City, אבל אני רוצה שתכתבו לי בתגובות. בדיוק. אם אתם לא תכתבו אני לא אעשה, רק שתביאו. ואם תרצו Vice City נעשה לכם מלא סרטונים. על מיינקראפט, מה שאתם רוצים. רגע, מיינקראפט אין? לא, יש לי מיינקראפט. מה, לפה? לא, למחשב. אנחנו עושים רק פה עם המשחק מכוניות וה-GTA Vice City. רק שתשמעו. כל מה שאתם רוצים רק להגיד בתגובות, אל תתביישו. אני אעשה עוד משחקים, אני אעשה גם עוד משחקים, מה שאתם רוצים. בסדר? יאללה, ביי. לא סיימנו, על מה אני מדבר. טוב, נחכה. תשמעו את השיר. איזה דפיקה. זאת יווריה, אף פעם לא ראיתי. שקט, תן להם לשמוע, תשמעו. והנה סיימנו את זה. רגע, ועכשיו דקה 55 שניות. ועכשיו אנחנו נעשה עוד משחק אחד ואחרי זה נעבור ל-GTA Vice City. אני... אוקיי. GTA Vice City, קודם שמור את הסיפור הזה, ואז עושה GTA Vice City. יאללה, מוכנים? זהו! ועד כאן ראיתם. תמשיך. שהם יראו איך זה נגמר, תמשיך. וזהו. ביי ביי.